המושגים האחרונים שאנחנו רוצים לבאר כאן, כהסברת הפתרון שמציע שלמה המלך בסוף ספר קהלת, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אז כמו שראינו בסוף הפעם הקודמת, אתה צריך שבתוך התמונה יהיה המצווה, יהיה אלוקים. כי בלי אלוקים, אתה עושה את מה שבדעתך. כמו גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, מפני הכרי הדעת, כמו שהרב אומר. הוא לא נחשב לחסיד אומות העולם, זה לא נקרא מצווה. כי מצווה זה חיבור של מצווה עם מצווה. זאת אומרת, צריך להכיר פה בקיומו של המצווה. התוצאה של הדבר הזה, ברגע שאתה עושה מצווה, היא הפתרון לבעיה שאותה הציג שלמה המלך בפירוט רב לפני כן במהלך הספר, שהכל הבל, הכל הבל. אבל אם נזכור, הוא אומר בפסוק הראשון, בפסוקים הראשונים, בפסוק השלישי, בפרק א' פסוק ג' בספר קהלת, מה יתרון, אחרי שהוא אומר הכל הבל, אבל אם הכל הבל, הוא אומר, מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? תחת השמש. כלומר, כל מה שאני מדבר עליו בספר הזה, אומר שלמה, מדבר על הדברים החומרים שנמצאים תחת ממשלת הזמן, תחת השמש. והגמרא אומרת שם, מתחת לשמש אין יתרון, אבל מעל השמש יש יתרון. ובעצם מה ששלמה אומר לנו עכשיו בסוף הספר, זה שצריך לחבר את מה שנמצא מתחת לשמש עם מה שנמצא מעל השמש. איך עושים את החיבור הזה? איך זה עובד? ומה קורה כשלא עושים את החיבור הזה? אז כמו שאמרנו, ישנם שני מושגים שאנחנו רוצים לבאר אותם. מושג אחד שנקרא קראת, ונחרטה הנפש ההיא מימיה, כתוב בתורה לגבי עבירות מסוימות. ומושג אחר, הפוך ממנו לגמרי, שנקרא תחיית המתים. אז בואו נצא לדרך. כדי להבין את זה, אני רוצה שנלמד רגע היכרות, נעשה היכרות עם מושג שמופיע בתלמוד. משפט שאומר ככה, עבד מלך כמלך. מה זה אומר? מלך זה לא משהו שהיום במושגי החברה המודרנית הוא דבר מוכר. אין מלכים היום בעולם. פעם היו מלכים. היום אלה שנשארו הם יותר בובות ייצוג, הם לא מלכים באמת. מלכת אנגליה לא מקבלת את ההחלטות בבריטניה של היום. ראש הממשלה שיושב בדאונינג 10, הוא מקבל את ההחלטות. ולמרות זה יש לצידו את בית המלוכה ואת המלכה. אז המלכה היא לא ממש מלכה. כל מוסד המלוכה הוא מין פולקלור אנגלי שנשאר היום בשורה התחתונה כדי לספק כותרות לצהובונים למיניהם. מה זה מלך כמו שפעם היה? נתאר לעצמנו מלך שיש לו 4 מיליון נתינים שעליהם הוא שולט, שעליהם מולך. אז בעצם יש פה שתי קבוצות, את המלך ואת עבדי המלך, משרתי המלך, עבדי המלך. כולם הם עבדי המלך. המלך הוא אחד וכל הנתינים הם הקבוצה האחרת, שעליהם המלך שולט. עכשיו, מה ההגדרה של מלכות? מה המשמעות של מלך? מלך בשר ודם, מה זה אומר? בספר בראשית, בפרשת מקץ, מופיעה הגדרה מאוד מעניינת, שאומר שלמה, אומר סליחה, להבדין, אומר פרעו ליוסף. אחרי שיוסף פותר לו את החלומות, והוא מתפעל מחוכמתו וכו' וכו', אז כתוב שהוא אומר לו, אתה תהיה על ביתי, כך פרעו אומר ליוסף, אתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי. אני נותן לך, מאציל לך את כל סמכויות המלך, כל מה שאני בעצם אמור לעשות, נמצא עכשיו בסמכותך. אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי. ומאוחר יותר בהמשך הוא גם מפרט ונותן את ההגדרה המדויקת, הוא אומר לו ככה. ויאמר פרעו אל יוסף, אני פרעו, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בארץ מצרים. זאת בעצם הגדרת המלכות. שאף אחד מנתיני המלך, אף אחד ממשרתי המלך, אף אחד מעבדי המלך לא יכול להרים יד או רגל, מה שנקרא להזיז אצבע, בלי שהמלך מחליט על זה ונותן הוראה. אבל זה עושה את חייו של המלך בלתי אפשרי. תארו לעצמכם מלך שאמור לקבל ביחס ל4 מיליון אנשים החלטה מתי הם מרימים את היד, מתי הם מרימים את הרגל. לא יהיה לו זמן להיות מלך, אם כל הזמן יצטרך, לא יספיק אפילו לתת הוראות לכולם. אז מה עושה המלך כדי לפתור את הבעיה הזאת? מה שהוא עושה זה שהוא הולך לנתיניו, לעבדיו, בוחר מהם כמה וממנה אותם לשרים. ונותן להם סמכויות. למשל,
ארבעה מיליון אנשים, אחד מהם רוצה לבנות בית באיזשהו מקום. צריך אישורי בנייה. המלך ייתן אישורי בנייה לבנות חדר כזה וחדר כזה, אם זה לפי תוכנית המהנדס, זה חריגה מתוכנית המתאר, כן או לא. אין לו זמן לדברים האלה. אז הוא לוקח עבד מעבדיו, מאותם ארבעה מיליון נתינים, ממנה אותו לשר, אתה תהיה שר השיכון. אתה תיתן אישורי בנייה לפי תבנה צוותים שישבו להחליט על תוכניות המתאר. אתה עומד בראש הפירמידה הזאת, ומבחינתי, כל הסמכויות של אישורי הבנייה, אני לא רוצה לשמוע על זה. אין לי זמן להתעסק עם זה. אתה מטפל בזה. אוקיי, אז מה קרה? תראו מה קרה ומה לא קרה. מה שקרה, מבחינתם של יתר הנתינים, השר הזה, שהיה אחד מהם, יש לו עכשיו סמכויות של מלך. המלך נתן לו סמכויות, ולכן הם צריכים להתייחס אליו כמו המלך עצמו. מכיוון שאם הם ימרו את פיו ויגידו, רגע, אתה גדלת איתנו בגן, מה פתאום עכשיו אתה נותן לנו הוראות? אם הם ימרו את פיו, הם לא ממרים את פיו של השר, הם ממרים את פיו של המלך שהציל מסמכויותיו לשר. לכן, מבחינתו של הציבור, חל שינוי במעמדו של האדם הזה, ברגע זה יש לו סמכויות של מלך. אבל מבחינת היחס שבינו, השר, לבין המלך, לא חל שום שינוי. הוא נשאר עבד של המלך. כלומר, מבחינת המלך הוא עבד כמו כל יתר האחרים, מבחינת היחס בינו לבין המלך. כמובן, המלך נתן לו סמכות להיות מעל האחרים, אבל מבחינת הקשר בינו לבין המלך הוא נשאר תחתיו. ברור. אז זה הכלל, שעבד מלך כמלך. זאת אומרת, העבד שמצד עצמו הוא עבד, אבל אם הוא עבד של המלך, מבחינתם של האחרים יש לו את הסמכות של המלך. במה דברים אמורים? כל עוד העבד נאמן למלך. מה יקרה אם העבד יקבל שיגעון גדלות ויחליט למרוד במלך? אז הוא מפסיד הכל. הוא לא יהיה מלך כי הוא לא מלך. אין לו גינוני מלכות, הוא לא ראוי, הוא לא יצלח למלוכה, ולכן מלך הוא לא. מצד שני, הוא הפסיד פה גם את המעמד שלו כעבד מלך, כי הוא לא נאמן למלך, הוא מרד במלך. בשורה התחתונה, עבד מלך כמלך, זאת אומרת, המלך, העבד לא יכול לעולם להיות יותר מן המלך. הוא כמו המלך, אבל הוא לא יכול להיות יותר מן המלך. אוקיי, עכשיו בואו נראה רגע מה קורה. איך הדברים קשורים לנושא שעליו אנחנו רוצים לדון בו. האדם בנוי מגוף ומנשמה. הגוף זה חומר ככל החומר, ובמהות של הגוף, בגלל שהוא חומר, הוא מוגבל במקום ובזמן. ומכיוון שהוא מוגבל בזמן, הוא בן מוות. כלומר, הוא יכול להאריך ימים, אבל בסופו של דבר הוא ימות. החומר מת. אבל בתוך הגוף הזה קיימת נשמה. והנשמה היא נצחית, והיא בת על מוות. אז נזכור את המושגים האלה. הגוף הוא זמני והוא בן מוות. הנשמה היא נצחית והיא בת על מוות. התפקיד של האדם בעולם זה לזהות את שני החלקים האלה. לזהות שיש גוף זה פחות בעיה. לזהות שיש נשמה זה יותר בעיה. הרבה אנשים לא יודעים שיש להם נשמה. וגם אלה שיודעים לא יודעים מה זה, כלומר איך אוכלים את זה, איך מתנהלים עם זה. מה זה? כמו של הגוף. הגוף זקוק למזון, ויש מזון שטוב לו ומזון שמזיק לו. גם הנשמה זקוקה לתחזוק, למזון כביכול רוחני. ויש מזון נכון ומזון לא נכון, מזון טוב ומזון רע. מזון מועיל ומזון מזיק מבחינה רוחנית. תפקיד האדם בעולמו זה לזהות את שני החלקים האלה, הגוף והנשמה. לזהות את מגמות הגוף, לזהות את מגמות הנשמה. וכאן יש לו בעיה. כי ברגע שהוא יזהה את זה, הוא יבין שמדובר בשני חלקים, שהוא מזדהה עם כל אחד מהם, אבל הם לא ממש חיים באופן טבעי ביחד. גוף ונשמה. למעשה, השידוך הכי לא מוצלח בעולם, זה השידוך שבין הגוף לנשמה. כדי שיהיה שידוך מתאים, אם זה בשידוכים, בזיווגים לגבי בניית בית, או אפילו בדברים אחרים, כמו למשל שותפות בעסק, פרטנרים של ביזנס, שותפים בעסק. צריך שיהיה מכנה משותף איזשהו, אינטרס משותף איזשהו לשניהם. זה לא קיים בנושא של גוף ונשמה. גוף ונשמה זה השידוך הכי לא מוצלח בעולם. למה? כל מה שמעניין את הגוף, אבל ממש כל מה שמעניין את הגוף, לא מעניין בכי הוא זה את הנשמה. אין לה שום עניין בזה. ואותו דבר הפוך. כל מה שמעניין את הנשמה, לא מעניין בכלל את הגוף.
והקדוש ברוך הוא לקח את שני אלה, אפר מן האדמה ונשמת חיים, קשר אותם ביחד, זרק אותם לעולם ואמר להם, תסתדרו. באמת. איך תסתדרו בדיוק? הם לא מסתדרים. כשהקדוש ברוך הוא חיבר את הגוף והנשמה ושלח אותם לעולם, אתם יודעים מה הוא בעצם עשה? הוא בנה את הג'וב, את העסק הכי מוצלח בעולם לפסיכולוגים. נתן להם הרבה פרנסה. מכיוון שלאדם יש גוף ונשמה, זה מושך אותו לכיוון כזה, זה מושך אותו לכיוון אחר. אם הוא יתייחס רק לאחד מהם, השני לא יהיה מרוצה. וכך אנשים למשל יכולים לעשות מה שהם רוצים, כמו שקורה היום בתרבות המערבית, בעולם בכלל. אנשים הולכים אחרי החומר, אכול ושתו כי מחר נמות. ויש היום מקומות בעולם שיש הרבה שפע, אפשר לספק את כל מהווי החומר. ואנחנו מוצאים שככל שרמת החיים הפיזית עולה, מספרם של אלה שעומדים בתור ליועץ, לקואוצ'ר, לפסיכולוג, לפסיכיאטר, התורים האלה הולכים ומתארכים. מכיוון שהגוף מאוד מאוד שמח, הנשמה מאוד מאוד לא מרוצה. והיא משדרת את זה. במקרה הטוב בצורה של ריקנות, במקרה האחר בצורה של דיכאון, במקרה האחר בצורה של התמכרויות לסמים, לאלכוהול, במקרים יותר קיצוניים שהולכים ומתרבים לחרדתנו, בהתאבדות. אנשים מתאבדים כי לא מוצאים טעם בחיים. למה? יש לך את כל מה שאתה רוצה מבחינה חומרית. מה לא טוב? מה שלא טוב זה שהנשמה לא מרוצה. כתוב בספר קהלת, כל עמל האדם לפיהו וגם הנפש לא תמלא. אדם יכול להאכיל את הפה, שזה כביכול הפתח של החוסר בחומר, מוגדר פה כפה. אתה יכול למלא את כל חסרונות החומר, אבל הנפש, הנשמה לא תמלא, היא לא שבעה מזה. למה אומרת הגמרא? מכיוון שהיא בת מלאכים. בת מלאכים, בת מלאכים שהתחתנה עם כפרי, זה לא שידוך מתאים, וזה מה שקורה. אדם שמבין את הדבר הזה, מבין או צריך להבין, שהשאיפה שלו בחיים כדי להיות באמת שמח ומאושר, זה לזהות את שיש לו גוף ונשמה, לזהות שהגוף יש לו מהות מסוימת ולנשמה יש מהות אחרת, לזהות שהם מושכים לכיוונים אחרים, ולגרום להם לחיות בהרמוניה ביחד. זאת צריכה להיות השאיפה של האדם. הבעיה שאי אפשר לעשות את זה. לבד. האדם זאת המכונה, המערכת המסובכת ביותר בעולם כולו. אין מערכת מסובכת ממנה. הגוף לבד הוא מורכב ומסובך. הנשמה עוד יותר. השילוב בין שניהם הוא בלתי אפשרי לגמרי. אלא אם כן, נוכל ללמוד איך מפעילים את זה נכון. והוראות ההפעלה, איך משלבים, איך עושים הרמוניה בין גוף לבין נשמה, הוראות ההפעלה הקריטיות האלה, שבלעדיהם אתה לא יכול לחיות חיים נכונים ושלמים ושמחים, הם המצוות. מצוות התורה, מה פירוש המילה תורה? תורה זה הוראות. הוראות של היצרן, של בורא האדם, מי שברא את גופו וברא את נשמתו, הוא היחיד שיודע איך מנהלים אותם נכון. הוא כתב לנו ספר הוראות, וההוראות האלה הם מצוות התורה. מצוות אמרנו בלשון צוותא, חיבור של הגוף והנשמה עם ההרמוניה הנכונה, וחיבור בין הנברא לבין הבורא. אלה הצוותים, שני הצוותים שנמצאים בתוך המילה מצוות. אלה הם המצוות. עכשיו בואו נראה למעשה איך זה קשור למה שהתחלנו לומר בעניין של עבד מלך כמלך. במצב של דילמה, ואני מאוד ממליץ לשמוע את ההרצאה על הדילמה המוסרית שנמצאת באתר של ערכים, שם הדברים מפורטים הרבה יותר. במצב של דילמה שיש לאדם, הגוף מגיש לו בקשה לפירעון, הנשמה מגישה לו בקשה לפירעון. הוא צריך להחליט. אז נחלק עכשיו כאילו, כביכול, את האדם לשלושה חלקים. הגוף שלו, הנשמה שלו, ונקודת החיבור ביניהם, שנקרא לה האני שלו. הגוף מגיש לו בקשות לפירעון אל האני, והאני צריך להתייחס לזה ולהחליט אם הוא נותן לו או לא נותן לו. הנשמה מגישה לו בקשות לפירעון, והאני צריך להחליט אם הוא נותן לו או לא נותן לו. אם הוא נותן לו או לא נותן לו לנשמה. אם הבקשות המוגשות על ידי הגוף והנשמה בנושא מסוים הן לא סותרות, אז אין בעיה. אין בעיה. מה קורה אבל כשיש סתירה? הגוף רוצה מאוד משהו, והנשמה אומרת, רגע, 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 מבחינה ערכית, מוסרית, רוחנית, זה לא נכון. דוגמה, אדם רוצה לאכול. מי רוצה לאכול? הגוף. הגוף רעב. והוא מאוד רעב, הוא רוצה לאכול עכשיו. נניח שהאוכל היחיד שנמצא בסביבה הוא אוכל לא כשר.
או אוכל גזול. כלומר, אין לי שלי, וכדי לאכול אני צריך לגנוב. אז הגוף אומר, אני רעב, זהו, זה מה שמעניין אותי. הנשמה תבוא ותגיד, רגע, רגע, אבל זה לא קשר. אתה יכול לאכול את זה, אתה יהודי? רגע, זה לא שלך. מה, אתה תהיה גנב בשביל זה? מי יקבל את ההחלטה? האני. האני עומד כביכול פה באמצע, והוא מודע לצרכים של הגוף, הוא מודע לצרכים של הנשמה, והוא נמצא בדילמה. מה להחליט? מה לעשות? והוא חייב להחליט, הוא לא יכול להגיד, אתה יודע מה, אני לא יודע לכן, אני לא עושה כלום. הוא חייב להחליט. או שהוא יאכל או שהוא לא יאכל. זה דוגמה של אוכל, זה יכול להיות בהרבה מאוד דילמות אחרות. מה בעצם אדם עושה כשהוא מחליט החלטה כזאת? ניקח שתי אפשרויות. אדם מאוד מאוד רעב ויש אוכל לא כשר. עכשיו, אם זה לא כשר לגמרי, נגיד שזאת לא דילמה. כי אם אני למשל הייתי מאוד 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 רעב, והאוכל היחיד שהיה אפשרי זה חזיר. אני לא הייתי אוכל חזיר. גם אם הייתי מאוד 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 רעב. אגב, יהיה ניסיון גדול מאוד עם חלילה, השם ישמור, שלא נהיה במצבים כאלה, אם אדם נמצא בפני סכנת חיים. כלומר, הוא לא סתם רעב, הוא הולך למות מרעב. אז ההלכה מחייבת אותו לאכול חזיר. הרבה אנשים שומרי תורה ומצוות, שחלילה יגיעו למצב כזה, זה לא יהיה קל להם לעשות את מה שהתורה אומרת, לאכול חזיר. כי מבחינתם זה ממש לא אופציה. אז נכון, במקרה של פיקוח נפש מותר. אבל אם לא מדובר על פיקוח נפש, אתה מאוד מאוד רעב, זה לא פיקוח נפש. והאוכל הוא לא חזיר, שזה כאילו משהו שאתה אומר, אתה יודע מה, אני מאוד רעב, אבל אני לא יכול לאכול את זה, זה חזיר. מה יקרה אם זה כשר אבל בהכשר מפוקפק? נגיד, כתוב על זה כשר בהכשר הרבנות אום אל פחם. נו, אז הגוף אומר, תשמע, יש על זה כשרות. אני שמע, תגיד, מה אתה עושה צחוק? מה אתה סומך על הרב מוחמד של אום אל פחם, שהוא ירא שמיים ודקדקן ומבין במצוות ויודע, ואכפת היה לו באמת שזה יהיה כשר? תהיה אימות פה, אני בכוונה נותן איזו דוגמה קצת מגוחכת, נלעגת כזאת, אבל רק כדי לחדד את זה. כי זה מה שקורה אגב, תמיד זה מה שקורה. כשהגוף רוצה משהו, הוא מעלה טיעונים רחוקים מן הדעת, בלתי סבירים בעליל, כי יש לו אינטרס. וכאן האדם נכנס לתמונה, אני, להחליט, אתה עושה משחקים או שאתה רציני? כי הנשמה תגיד לו, תשמע, תעשה דברים אחרים, תעשה מה שנכון, תעשה מה שצריך, והאדם יצטרך להתמודד. עכשיו ניקח שני סוגים של אנשים. כאלה שהתמודדו, התמודדו בסוף, לא יכלו לעמוד בפני הלחץ של הגוף, ואמרו, אתה יודע מה, אני עושה מה שאתה רוצה, נכון, זה לא בסדר, מה לעשות, פעם, ממחר אני אתחיל להיות בסדר. כלומר, זה בן אדם שנכשל בקטע הזה, ולקח את החומר ושם אותו במרכז, ורתם את הרוח כמשרתת שלו. מה הוא בעצם עשה כאן? הוא עשה פה מיקום של הרוח כמשרתת של החומר. וכאן מה שהוא עשה, זה שהוא הכתיר את החומר למלך, ואת הרוח כמשרתת של החומר, כעבד מלך. בסדר? כלומר, מה שהוא צריך לעשות פה זה להחליט מה האמצעי ומה המטרה. אם המטרה זה החומר, אז החומר זה המלך, זה המטרה. הרוח בעל כוחה אגב, נגד טבעה, הוא מכריח אותה לפעול בניגוד למהותה ולהיות משרתת של החומר. מה יקרה פה? יחול פה כלל של עבד מלך כמלך. וכאן אנחנו מגיעים לסוד גדול בהבנת המושג הראשון מבין שני המושגים שאנחנו רוצים לבאר. וזה המושג שנקרא כרת. אני אסביר. כמו שאמרנו, הגוף הוא זמני והוא בן מוות. החומר, כל החומר וכל ענייני החומר בגוף של האדם. הנשמה היא נצחית ובת על מוות. עכשיו, אם האדם לוקח את האינטרס של החומר ושם אותו במרכז, וממילא מכריח את הנשמה לשרת את החומר, אז מי המלך? החומר. יחול פה הכלל שעבד מלך כמלך, וכמו שאמרנו קודם לכן, עבד מלך כמלך זה אומר שהעבד לעולם לא יכול להיות יותר מן המלך. והואיל והמלך זה חומר, והואיל והחומר הוא מוגבל בזמן, והואיל והחומר הוא בן מוות, יקרה פה אסון נוראי. ומהו האסון? שהנשמה שמצד מהותה היא בת על מוות, מכיוון שהאדם הספציפי הזה בבחירתו מיקם אותה, שם אותה, נתן לה משמעות כמשרתת של החומר, יחול פה הכלל של עבד מלך כמלך, והנשמה בת העל מוות תהיה משרתת של החומר בין המוות. וזה הסוד של העניין שנקרא ביהדות קרת. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. מה זאת אומרת? הנשמה היא נצחית, אבל האדם בפעולתו, בבחירתו זו, כשהוא עשה פעולה חמורה, שהעונש עליה זה קרת,
הוא גורם לזה שהנשמה הרוחנית בת האלמוות תהפוך להיות בת מוות, בגלל שהיא משרתת של החומר. וכמו שאמרנו, עבד מלך כמלך, הוא לא יכול להיות יותר מן המלך. זה החלק הלא טוב. זה הסיכון. מן הסיכון, בואו נעבור אל הסיכוי. יש פה דבר לא פחות פנטסטי לכיוון האחר, וזהו הדבר שנקרא ביהדות סוד תחיית המתים. מה אז קורה? כשהאדם בוחר הפוך, לקחת את הרוח ולשים אותה במרכז, ולתת לחומר את מקומו רק כמשרת של הרוח. זאת אומרת, החומר הוא לא כשלעצמו, אלא הוא ממוקם כמשרת של הרוח. שוב יחול אותו כלל, עבד מלך כמלך. מה זה אומר? שהגוף שמצד עצמו הוא בן מוות, שהרי הוא חומרי והוא מוגבל בזמן ולכן הוא בן מוות, הופך להיות עבד של המלך, שזה הנשמה בת האלמוות, ויחול הכלל שעבד מלך כמלך, דהיינו, כשם שהנשמה היא בת אלמוות, גם הגוף הוא בן אלמוות. זה הדבר שנקרא סוד תחיית המתים. סוד תחיית המתים זה מצב שבו אתה ממוטט את גבולות המקום והזמן, כי אתה לוקח את החומר, מפקיע אותו מלהיות חומרי, מלהיות במקומו, אלא כל המשמעות של הקיום שלו זה עד כמה הוא משרת את המציאות הרוחנית. זהו הדבר שנקרא תחיית המתים. תחיית המתים זה למוטט את גבולות החומר. משל, למה הדבר דומה? ניקח לעצמנו למשל ספל, ולספל יש ידית. ספל מחרס, שיש לו ידית מחרס. אם ניקח את הידית וננתק אותה מגוף הספל, היא תהיה פיסת חרס חסרת משמעות. אם אני לוקח את הידית ומחבר אותה לספל, והיא משמשת את הפונקציה שלה, כי איתה אפשר להרים את הספל, היא הופכת להיות חלק מן הספל. וברגע שהיא הופכת להיות חלק מן הספל, היא בעצם מאבדת את המשמעות שלה כשלעצמה. זהו הדבר הגדול, המדהים, שנקרא מצווה. מצווה זה לקחת דבר חומרי, פעולה חומרית, לתת לה משמעות רוחנית. מהרגע שנתתי לה משמעות רוחנית, המציאות החומרית התבטלה. זוכרים את הדוגמה של בול העץ שנתנו לו צורה סיגניפיקנטית, עשינו ממנו שולחן? כבר אף אחד לא זוכר שהוא בול עץ, למרות שהוא בול עץ. אבל הוא לא בול עץ, הוא שולחן. זאת אומרת, יש לו את המשמעות הרוחנית. המשמעות הרוחנית היא זו שמשתלטת פה על הדבר. זהו סוד עניינם של המצוות. וזה מה ששלמה המלך אומר בסוף ספר קהלת. המציאות הפיזיקלית היא בת מוות. היא הבל. הבל בהגדרה, זוכרים, זה דבר שאין לו קיום, ויש לו קיום לכאורה, אשלייתי. הדרך לצאת ממלכודת המוות של הזמן, של החומר, זה להכניס אותו, לתת לו משמעות רוחנית שבאה ממקום אחר, לא מוגבלת במקום ובזמן. ובצורה כזאת בעצם גם הגוף הפיזי, הוא נספח למציאות הרוחנית, והוא הופך להיות בן על מוות, הופך להיות נצחי. זה הדבר בעצם שנקרא תחיית המתים. עכשיו, מה שצריך להוסיף פה זה רק עוד שני דברים לפני שאנחנו מסיימים. קודם כל צריך לדעת, שאני דיברתי פה על העיקרון, הרי אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין מצב שמישהו, בכל הבחירות שהיו לו, מגיל 13 שנה ויום אחד לבנים, מגיל 12 שנה ויום אחד לבנות, עד גיל 120, תמיד, תמיד, תמיד השליט את הרוח על החומר. אין דבר כזה. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. באותה מידה, אגב, כדי להיות מאוזנים לצד השני, אין כמעט מצב, אין כמעט מצב של יהודי שלא עשה איזושהי מצווה בחיים שלו. יתרה מזו, הגמרא אומרת שפושעי ישראל מלאים מצוות כרימון. גם אם הם פושעים, עושים עבירות חמורות שלא יתוארו. אבל כמה מצוות הם עשו בחיים? אפילו הרבה. אומנם יש להם הרבה יותר עבירות שהם עשו, אבל הם עשו מצוות. לכן צריך לדעת שזה לא שחור ולבן. כל אדם, כל אדם, לפעמים החומר מתגבר, לפעמים הרוח מתגברת. אנחנו כמובן צריכים לשאוף שהרוח תתגבר. זה עבודות האדם בעולמו. שכל פעולה חומרית שהוא עושה, הוא ישאל איך היא בהרמוניה עם המציאות הרוחנית. זה נכון, ראוי לעשות את זה או לא ראוי לעשות את זה. וכל פעולה חומרית, במקום, במסגרת, בזמן, במינון הנכון, בהתאם להנחיה הרוחנית של היצרן, בורא העולם, שברא את האדם ונתן לנו את ההנחיות בתורה, כל פעולה חומרית יכולה להיות בעצם פעולה רוחנית. כי החומר זה רק הכלי, האמצעי שעליו רוכב את המשמעות הרוחנית. אבל בהחלט יכול להיות שאנשים שעושים הרבה מאוד מצוות, עושים גם כמה עבירות. זה אגב קובע את
דרגת האדם, דרגת האני. האני בעצם, אם תשאל את האדם מי אתה, אתה זה האני שלך. מי זה האני שלך? שימו לב היטב להגדרה. מי אתה? אתה זה סך הבחירות החופשיות שעשית בימי חייך. הכמות והאיכות שלהם. והאופן שבו בחרת. ולפי זה זה נקבע. אז כיהודים יש לנו הרבה מאוד מצוות שאנחנו עושים. אבל אנחנו עושים מפעם, קורה שאנחנו נכשלים. עלינו גם לדעת, זה כבר נושא בפני עצמו, אני לא יכול להיכנס אליו עכשיו, שגם קלקולים שנעשו, שגיאות שעשינו, טעויות שעשינו, דברי התנהגות של שטות שעשינו, ניתנת לתיקון, זה סוגיה שלמה שנקרא תשובה, אפשר לתקן את זה. אבל אם חלילה רובצת על האדם עבירה חמורה מאוד, שהעונש עליה בתורה זה קראת, ויש עבירות כאלה, צריך לתקן אותם. כי אם האדם נפטר מן העולם, ויש עליו חטא, שהעונש עליו זה קראת, זה אסון שלא יתואר. קראת, ונחרטה נפש ההיא מהמאה. אני רוצה לדבר אבל יותר על החלק האופטימי עכשיו, לסיים בזה. סוד, טעמי המצוות הם, המצוות בכללם, הטעם הבסיסי שעומד, לא נכנסו פה הרי לכל מצווה ומצווה להסביר מה הטעם הספציפי שלה. נתנו פה בעצם בכל הסקירה הזאת, הבנה כוללת יותר של מה עומד מאחורי כל המצוות כולן. ומה שעומד מאחורי כל המצוות כולן, זה החיבור של השמיים והארץ. השאיפה של הארץ, זוכרים, ריצה, רצון לקבל משמעות רוחנית, להגיע אל השם. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא הוריד אותה משם, מן השמיים, אל הארץ. כשהתפקיד שלנו זה לקחת את ההנחיות בתורה, ואיתם לפעול ולהתנהל ולחבר כל הזמן שמיים וארץ, בתוך עצמנו, וגם בבריאה כולה. אלה הם טעמי המצוות, זוהי תכלית המצוות. עכשיו, שוב, כמו שאמרנו, כל אדם, יש לו דברים טובים שהוא עושה ודברים פחות טובים שהוא עושה. הדברים הפחות טובים, אפשר לתקן אותם וצריך לתקן אותם. בעיקר אם יש בהם עבירות חמורות. צריך לתקן כל דבר, אבל בעיקר אם יש בהם עבירות חמורות של קראת. עוד דבר אחד שצריך לדעת. כשדיברתי פה על תחיית המתים, דיברתי על הקונספציה, על העיקרון. יש מושג שנקרא תחיית המתים. באחרית הימים, אנחנו אומרים את זה בתפילה, שלוש פעמים ביום, בברכה השנייה של 18, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה השם חיי המתים. זה אחד מ-13 עיקרים. כמאורה, מדובר על מאורה שיקרה באחרית הימים. שוב, על ההבנה מה זה ואיך זה, אני יכול להפנות לסדרת הרצאות נוספת שנקראת אחרית הימים, ששם מתוארים הדברים ומוסברים קצת יותר. כאן דיברתי רק על הקונספציה של תחיית המתים. כלומר, איך מצווה מחיה את המת? הרי כאמור, שלמה המלך מדבר לאורך כל הספר על ההבל ועל הסופיות ועל חוסר המשמעות של החומר כשלעצמו. ובסוף הוא נותן פתרון. והפתרון היה טעון הסבר, וקצת הסברנו, ואני מקווה שזה קצת מובן. סוף דבר, מסקנת הדברים, הכל נשמע. את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. זאת אומרת, כדי שהאדם ישרוד באמת הישרדות נצחית, לנצח נצחים, לא עוד כמה שנים, אלא הישרדות נצח, הוא יכול, אם הוא יעשה את המצוות. כי המצוות זה החיבור, זה נתינת המשמעות הרוחנית לפעולה החומרית, ובצורה כזאת זה מוציא את כל הדבר. מהסד עצוב של המוות, המסגרת הזאת, שבתוכה המוות הוא בלתי נמנע למצב של קיום נצחי ואינסופי. אלה פחות או יותר הדברים, ואני מאוד שמח שיצא לנו הזדמנות לדבר עליהם, ואני מקווה מאוד שהם יהיו לתועלת לכל מי ששומע, ישמע את השיעורים האלה. תודה רבה לכם.